وصل بقى الخط. بعد رتخة تنيرات المول بنا من ورايا يروح شبع تنيرات. بمشيخ كتب شما اتم علامة سويمت لفنا من ورا شعلا بعتم عرونا يا عولي على من ورا ومدليك تنيرات. شوالين بعتم عرية دوا שהמנורה עצמה הייתה גובה ג' אמות, גובה מנורה, ג' אמות. אם כן, איך? מטר וחצי בדיוק. אם כן, מה היה צורך בכלל במעלה לפני ה... ממש לא גבוה. ארון היה הרבה יותר גבוה. כן, יש דעה בכלל שאומרת שידוע שמשה וארון שקולים כאחד. משה גובה היה 10 אמות, כ-5 מטר. אם כן, גם ארון ככה, 10 אמות. אז זו דעה אחת, אבל לדעה שאומרת שארון לא היה כמשה רבנו מבחינת הגובה, משה ידוע שגובה היה 10 אמות, שהוא הרג את 5 מטר, כן. המטה שלו, הוא קפץ 5 מטר, שהוא הרג את עוג, והמטה שלו היה 5 מטר. אבל הדעה שאומרת שארון לא היה גובה כמו זה, אז נו, אז מה, בשביל מה צריך מעלה, אם זה מטר וחצי כולה מנורה, אז מה צריך מעלה לפני המנורה? אלא מה, ידוע שלארון הכהן היה לו מה שנקרא תציץ, שהיה רשום עליו קודש להשם. והגמרא מסכת פסחים אומרת... איך הוא קפץ לארץ עוג? עוג היה 4 וחצי. הנה ארץ ברזל 4, יש 9 אמות דרכון. נו. יושב על כיסא גבוה. מה, מה, אז מה קשה לך? אם משה רבנו היה גבוה... והיה לו מטה גם 5 מטר בעד, אמרתי. הוא עצמו 5 מטר, הוא קפץ 5 מטר והמטה שלו 5 מטר. אבל עוג היה יותר נמוך ממנו. מי? עוג. 4 וחצי מה? אמות. 4 וחצי מטר, הנה ארסו ארס ברזל, 9 אמות דרכו. ארסו, מה זה ארסו? המיטה שלו? המיטה שלו היה 9 מטר. הוא היה ענק, מפלצת. אם המיטה שלו הייתה 9 מטר, טיפה פחות מטר. זאת אומרת שהוא יושב על כיסא. יכול להיות שהוא עלה על משהו, הוא קפץ על מזגן. הוא היה 5 מטר, והוא קפץ 5 מטר, ועמד 5 מטר והוא פגע על עוג ברגל. בקרסור שלו, בקרסור זה החריסה שלו, כן. היה לו 9 מטר. אבל בכל אופן רבותיי, מה שאמרנו, אז בעצם למה הייתה צריכה את המעלה הזו של ג' אמות אם, אנחנו אומרים, אהרון מספיק מגיע לזה, אלא כמו שאמרנו, כיוון שהיה רשום לו, היה לו ציץ על זה, והמשנה אומרת, משנה מסכת תמיד אומרת שאסור להרים את היד מעל הציץ, בכלל בלי שום קשר, הזוהר אומר שאסור להרים את היד ברקניה, ככה סתם להרים את היד מעל הראש. אבל בכל אופן משנה מסכת תמיד אומרת שהיה לו ציץ, שהיה רשום עליו קודש להשם, והיה אסור להרים את היד מעל הציץ. עכשיו ברגע שהוא מדליק את הנרות, הוא חייב להרים את היד מעל הציץ. כדי שלא ירים את היד, היה לו מעלה מסוימת, כדי שהוא יעלה על המעלה, ואז הוא ידליק את המנורה בלי להרים את היד מעל הציץ. זה אחד הסגרים. דבר נוסף, אומר מדרש פליאה ככה, בעלותך את הנרות, אומר מדרש פליאה, הדאוד הכתיב פתח דבריך יאיר. כן? ואיתה כמאן דאמר 17 טפחים. היה גובה המנורה, יש דעה שאומרת שגובה המנורה היה 17 טפחים. עכשיו, ידוע שבמנורה ככה, הוא מסביר, כל זה מדרש פליאה מסביר, הוא אומר, ידוע שבמנורה היו 7 קנים, 9 פרחים, 11 כפתורים, 22 גביעים. כמה קנים? 7 קנים. כן, אמרתי, 7 קנים. ולגבי גובה המנורה יש מחלוקת האם זה 17 או 18 טפחים, גובה המנורה עצמה, האם זה 17 או 18 טפחים, זה מחלוקת. כל זה מדרש פליאה. עכשיו, כל זה, כל הדברים שאמרנו עכשיו של המנורה רמוזים בחמישה חומשי תורה. איך? ספר ראשון, ספר בראשית. יש 7 מילים בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוקים. שומע מזה. כנגד 7 הקנים. פסוק השני, פסוק הראשון של ספר שמות, ספר שמות, בדיוק יש 11 מילים. 11 מילים. כנגד 11 כפתורים. בספר ויקרא, הפסוק הראשון יש שם 9 מילים. 9 מילים, שימו לב. כנגד 9 פרחים שקישטו את המנורה. ספר במדבר, יש 17 מילים. כנגד, לדעה שאומרת שיש 17, גובה המנורה כמה היה? 17 טפחים. בפסוק הראשון גם? הכל פסוק הראשון. בפסוק הראשון בספר דברים, בספר האחרון, יש 22 מילים. כנגד, 22 גביעים של המנורה. וזהו מה שכוונת הכתוב שאומר פתח דבריך יאיר. מה זה פתח דבריך? הפסוק, הפתח של כל פרשה, פתח, כל ספר, יאיר. מה זה יאיר? הוא חוברת נגד המנורה שדיברנו עליה. מסביר, לא הבנתי? איך? עכשיו אמרתי 17, מה איך? אמרתי ספר בראשית, יש בו 7 מילים, בפסוק הראשון.
כנגד שבעה קנים. פסוק הבא של ספר שמות, פסוק הראשון, יש בו 11 מילים, כנגד 11 כפתורים. הפסוק הראשון של ספר ויקרא, הפסוק הראשון, יש בו 9 מילים, כנגד 9 פרחים שבמנורה. פסוק הראשון של ספר במדבר, יש בו 17 מילים, כנגד הדעה שאומרת שהגובה של המנורה היה 17 טפחים. והפסוק הראשון של ספר דברים, יש בו 22 מילים, כנגד 22 גביעים. זה מה שאומר הפסוק, מדרש פליאה שאומר, פתח דבריך יאיר. מה זה פתח דבריך? הפתח, הפסוק הראשון שפותח את הספר של כל ספר ספר, יאיר. מה זה יאיר? כנגד מה? המנורה. המנורה. מה הסיבה של שאהרון היה מדליק את המנורה, היה שם את הפתיליות, את כל הפתיליות לכיוון ה... זה היה בחידוש הבא, כתוב שם. הפסוק אומר שם, בעלותך את הנרות אמו בפני הנורה, יאירו שבעת הנרות. היה צריך להגיד ששת הנרות. כשהוא מדליק את הנר האמצעי, אז נגיד אם זה הנר האמצעי, היה שלושה מפה ושלושה מפה, היה דרך נס שהשלושה קנים מכל צד היו נוטים לכיוון האמצעי. היה מכוון אותה, כאילו היה נותן את הפתיליה כאילו לכיוון. היה דרך נס נוטים לכיוון האמצעי. אז שואלים, מה זה שיאירו שבעת הנרות? היה צריך להגיד יאירו ששת הנרות. למה שבעת הנרות? אלא מה, ידוע שכל דבר שיש לנו פה למטה, יש גם כנגדו למעלה. ירושלים של מטה, ירושלים של מעלה, אבל זה הדרך. בגדה של מטה, יש מעלה, אבל זה הדרך. כל דבר שיש לנו פה למטה, יש גם למעלה. כנגד הנורה של מטה, היה למעלה נורה של מעלה, שאותה המדליק מיכאל. מלאך מיכאל, מיכאל שם ישראל, מדליק את הנורה למעלה. אז זה מסדר יפה, בעלותך את הנרות. בעלותך את הנרות אל מול פני הנורה, יאירו שבעת הנרות, זאת אומרת, כאשר אהרון מדליק את הנרות פה למטה, שבעת הנרות, יאירו שבעת הנרות למעלה. בעלותך את הנרות פה למטה, יאירו שבעת הנרות איזה? שלמעלה. זה הכוונה, זה מכוון. עוד שאלה אחת. פה, אחד שברא את השם יברא את זה, מה היה צריך להגיד לנו דווקא לה... ולשכון בתוכנו, עשו מקדש ושכנת בתוכם. דווקא שאנחנו, מה אנחנו צריכים להדליק לו? כאילו, מה, הוא לא יכול לעשות את זה לבד? מה, אנחנו צריכים להדליק לו מנורה? טוב, זה קיבל את זה, אהרון קיבל. אהרון קיבל את זה כזכות, בגלל על מה? הוא קיבל את זה כזכות, בגלל את כל השבטים, היו ראשי שבטים, היו באים נותנים... זה, ושבט לוי לא היה. אז לכן הוא אמר שזה מעלה הרבה יותר גדולה. רגע, אחרי זה שאהרון לא היה והיה בית מקדש וכל זה, זה עבר? כן. אז בסוג אומר, ויעש כן אהרון, אמרו פני המנורה, כאשר ציווה השם את משה. רש"י אומר, פירוש ממש מוזר, אפשר להגיד ככה, ויעש כן אהרון מלמד שלו שינה. עולים שאלה חזקה, וכי על הדעת שאהרון הכל ישנה? למה שלא שינה? הרי הקדוש הוא מצווה את משה שיצווה את אהרון, יטיב את הנרות, ועל זה הדרך. ויעש כן אהרון, למה שלא שינה? הרי כל בר דעת, אהרון ישנה? באמת, יש לזה כמה הסברים, מה זה מלמד שלא שינה. קודם כל, נתחיל ככה. אהרון, משה שהוא קיבל את הציווי מהקדוש ברוך הוא, הקדוש הוא גילה לו את סוד המנורה. בדיוק מה סוד המנורה. משה רבנו לא העביר את זה לאהרון. לא העביר לאהרון הכהן את סוד המנורה. אהרון על פי שכלו הוא הצליח לכוון, בדיוק כמו סוד המנורה. למה? הוא ראה בעצם ברוח הקודש לו הכל, מה בדיוק הקודש הוא מצווה את משה, מה הסוד של המנורה עצמה, וככה בעצם הוא ידליק את המנורה. ויעש כן אהרון מלמד שלא שינה, משמע שלא שינה בדיוק כמו שהשם ציווה את משה רבנו. זה פירוש אחד. פירוש נוסף, ידוע בנוער שבעולם. אדם שעושה מצווה פעם ראשונה, אז אתה יודע, הוא בא לעשות את המתלהבות, עם כל החשק, עם כל הזה, עוד יום, הוא עושה אותה עוד, עדיין מצווה, עדיין בחשק. אז זה נכנס לשגרה. זה נכנס לשגרה. מצוות אנשים לומדה. בדיוק. אהרון הכהן מדליק את הנורה 40 שנה. 40 שנה מדליק את הנורה. מלמד שלא שינה כל יום ויום. כל פעם, אחרי גם שנים רבות שהוא מדליק, כמו פעם ראשונה שהוא הדליק את הנורה, מלמד שלא שינה. באותה התלהבות, שלא שינה, באותה התלהבות שהוא הדליק בפעם הראשונה, המשיך להדליק אותה כל הזמן. זה מראה לאהרון. עוד פירוש על מלמד שלו שינה,
ויעש כן אהרון, נתן אבל עסקן, ידוע שבבריאת העולם, על כל דבר נאמר, ויחן ויחן, חוץ מהאור. כתוב ויהי אור, לא כתוב שם ויחן. למה? הקדוש ברוך הוא בעצם ראה שהרשעים עתידים לחטוא, עמד וגנז את האור הזה לצדיקים, לעתיד לבוא. גנז את האור. נו אז מה? אין חן, אין ויחן. אהרון הכהן, על ידי שהוא כיוון בהדלקה כמו שצריך, יחית עצמו את ההדלקה, הכל עשה כמו שצריך לשם שמיים, ויעש כן אהרון, מה עשה? ויעש כן, שהחזיר את הכן שהיה חסר בריאת העולם. על האור, שם אמרנו, על האור לא היה ויחן. את הכן שהיה חסר לאור, שם בזמנו החזיר אותו באור הזה, במנורה הזו. ויעש כן, מלמד שושי, להחזיר את האור שהיה בזמנם. בריאת העולם. בואו נראה יש עוד לנו על הנושא הזה. עוד איזה פירוש של ויעש כן אהרון, ידוע שכאשר מתו שני בני אהרון, כן, מתו שני בני אהרון, שקריבו יש זרה, ידוע לכם, מתי זה היה? זה היה ביום הראשון של חנוכת המשכן, ביום הראשון, ממש באותו יום מתו שני אהרון, כן? עכשיו, באמת, אתם יודעים שבבית האבל לא עלינו, אז לא מדליקים שם נרות, חוץ מהנשמת הנפטר, אבל לא מדליקים שם נרות, זה לא יום שמחה חגיגה, זה לא מדליקים בחתונות, מדליקים באירוע חגיגי, לא באיזה, נכון, לא נהוג שמדליקים שם. בכל זאת, אהרון הכהן, עם כל הכבוד, לא מסר את ההדלקה של הנרות למישהו אחר, שמו אני אבל עכשיו על הבנים שלי כך וכך, מישהו אחר ידליק, לא. הלך אהרון, למרות שהוא היה אבל, הדליק את הנרות בזמן שהוא אבל, עצמו על הבנים שלו, ויעש כן אהרון, מלמד שלא שינה, עם כל הכבוד שהיה אוויר, הכל זה לא שינה מהדלקה עצמה, אלא מה? הוא עצמו הדליק ולא נתן, לא מסר את זה לחיר, למרות שהיה אוויר. זה מראה על אחד שהוא קיבל את הכל באהבה, מה שנקרא. בוא נגיד פה עוד משהו קטן. וישמע משה את העם בוכה לשפחותיו. אחרי ש משה רבנו ירד, ידוע ירד מהר סיני, נאסרו להם עריות, כן, אסור כל מיני עריות שאסור לחתן עם אחות, אסור לחתן עם הדודה, ועל זה הדרך. טוב, משה יורד, טוב, הוא רואה את העם בוכה לשפחותיו. מה קרה? אומר רש"י, מה זה למשפחותיו? זה גלוס, סליחה, גמרא מסכת יומא אומרת, על עסקי משפחות שנאסר להם עריות. מה? לא, לא, לא מובן. שואל לב אליהו ככה, איך יעלה לדעת, דור המדבר, דור דעה, מקבל התורה, יבכו על עריות? מה, מדובר פה על אנשים פשוטים? כן, לא, עזוב, הם נשואים כבר. לא, אבל הם נשואים, והם בוכים על עריות עכשיו, מה? אלה שהתחתנו בתוך המשפחה. כן. בדיוק. עכשיו לא עשו. או, יפה מאוד, תקשיב. חוץ מזה הם אמרו לה, עכשיו זה נשמע, מה הם בוכים? לא משנה. לא יודע שזה אסור, זה כמו שאתה יודע, כמו שדיברנו עכשיו בשבועות. צדיקים אמרו נעשה נשמע, שהיים כפה עליהם הכי יגיד. נכון, זה אחד ההסגרים, אבל מה? מה שהיים? צדיקים אמרו נעשה נשמע. שהיים כפה עליהם הכי יגיד. כמו שאתה יודע, שאמרנו בשבועות, למה נוהגים לאכול חלב, נוהגים לאכול חלב, למה? להכשיר את הכאבים. שאלו פתאום מדיני בשר ולא יודעים מה מותר, מה לא. קודם מתן תורה באמת. עכשיו, מדוע באכול על עסקי משפחות? שבאמת שהם ירדו מהר סיני, אז נאסר להם עריות, אסור להתחתן עם ישראל כמו אחות אבי ואמו, שחיים עליהם כרת, אסור להם אחות אבי ואמו, זה איסור כרת. כן? עכשיו, ולא רק זה, אין בית דין ממיתים עליהם. זה קרה משם לשמיים. צער עצמך, אנשים כבר נשואים שנים. נשואים שנים. משה רבנו יורד עכשיו, טוב, אתה, דודה שלך, תגרש ממנה, זה, החיינית שלך, על זה, סתם דוגמה, חיינית לא, חיינית מותר. אבל כל מיני דברים, עריות. חיינית מותר? כן, כן, בטח אותו. חיינית, אתה כבר אומר, זה חסד, אני רוצה לבטח אותו, זה חסד, למה? הקידושים הכי טובים שיש זה אדם לא יצויר, אדם מתחתן עם אחותו זה הקידושים הכי טובים. למה אסור אחות אח ואחות? כיוון שזה קידושים שיכולים להיות הכי טובים שיכול להיות, כי
אדם אוהב את אחותו, לכולם הוא אחיו, כי אחותו... אני צריך להשתכת לך מחמוד לא. לא רק זה, לא. כן. אדם, למה? אם אדם יתחתן עם אחותו, אז הוא יהיה תרנגולת, כמו תרנגולים כל הזמן יחד, כן? לא רק שהוא זה. לכן, אדם שנושא את בת אחותו, כיוון שהוא אוהב את אחותו, אז כמובן אוהבת, היא אמא, היא ביתה, אוהבת גם את הבת. אז נמצא שבעצם הוא לא יסכסך אותה, לא כלום. איך אתה אמרת? הוא לא יסכסך עם חמותו. עם חמותו, זה אחותו כמו שאתה אמרת, על זה הדרך. יוצא ככה, נכון? יוצא שמה? לכן, באמת, לכן אדם שנושא את בת אחותו זה חסד. אבל מה היום כתוצאה מכל החומרים, לא יודע להתחתן עם אחותו, אבל זה יהיה מצב של... מוריד עין. לא, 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 גנים, גנים, גנים. זה הפרעונים נכחדו, אומרים. מוטציה, בדיוק, זה נכון. אז בעצם בואו נסכם, בואו נסכם. מה זה מוכרים לשמחות? מה בחיד? על הדעת דור דור דעה, אבל זה הדרך, אלא מה? כיוון שהם לא ידעו מה, עכשיו צריכים להתגרש, ונשואים כבר וכל זה, התחילו לבכות על עסקי משפחות. ומה עשו? הם רצו להתגרש? בטח, ודאי, כי זה אסור להם עריות. והילדים וכל דברים. עכשיו, אז בעצם רגע, אומרים, כן, הם כל הכבוד הילדים, אין מה לעשות. אבל שואלים פה בעצם כל הכבוד, היו דור דעה, אז מה, מדובר פה אנשים גדולים, לא פשוט. על זה כעס משה, שנאמר, על זה כעס השם, סליחה, ויחרף השם ובעיני משה רע. למה? מדובר פה אנשים גדולים, אתם בוכים על עסקי הערבים, נכון, בסדר, חתמתם עד עכשיו, עכשיו זה אסור. למה, אתם נגמר הסיפור. רגע, משנה, אז לפני שקיבלו את התורה, הם אכלו, הם אכלו טיפה וכל מה. לא טרף, אכלו בשר וחלב, אכלו, נכון, נכון. אתה יודע מי בכה? מי שלא עשה הסכם המון לפני כן. מה זאת אומרת, איך אבל, נו, היה מה... עד מתן תורה היה מותר הכל. אחרי מתן תורה... כמו גויים? כן. אז מה עבדה בינינו וכל העם? לא היה תורה. עד שהתורה כבר, הכל הכל נעשה, ברור. אז אמרו שמשה רבנו היה... אברהם עברי. וכל הצדיקים, לא, כן קיימו את המצוות. גם משה רבנו קיים. נכון, נכון, אבל לא כל הדברים, לא כל הדברים היו מותרים להם. לא כל הדברים מותרים להם. דברים שאסורים להם כמו שבשר וחלב, כמו שמה עריות, ועל זה הדרך. כשהגיעה התורה, זה כבר... היו קווים אדומים, מה שנקרא. זה מותר, זה אסור. עכשיו, אתה יודע, בוא נגיע עוד, אם נגענו בפסוק הזה, נגיע עוד משהו. בבקשה, בבקשה. נראה, שומע? על עסקי משפחות. מה אמרנו, המסביר, הגמרא המסביר אומרת, למה בחו על עסקי משפחות? באמת, מאיפה לומדים חז"ל באמת שבחו על עריות? מאיפה הגמרא המסכת יומא, כמו אמרנו, שמסבירה שבחו על עסקי עריות. למה, איך, מאיפה לגמרא דעת בחו על עסקי עריות? אלא מה, תשימו לב. חידוש יפה. אומר את זה, אומר את זה, אומר את זה, אוהל יעקב, המגיד מדובנה, הוא מסביר את זה על פי משל, הוא אומר ככה, תראו, הוא אומר ככה, מסביר המגיד מדובנה ככה. משל עני, עני בוכה. למה? הוא רעב. עני, זה אחד בא ככה, בוכה. עכשיו, יש לו תקנה לעני הזה אם הוא בוכה? יש לו תקנה, יעבור מישהו, מה קרה? למה אתה בוכה מותק? אני רעב. ככה תאכל, תפסיק לבכות, הוא יפסיק לבכות, נכון או לא? יש לו תקנה. רק לרגע. רק לרגע. נכון, הוא בוכה 5-10 דקות, עד שהגיע לו אוכל, הוא יפסיק לבכות. בוכה, למה אתה בוכה? אין לי רעב. ואחר כך עוד כמה שעות, עוד פעם יבכה. אז תביא לו עוד פעם לאכול. יש לו תקנה מסוימת? תקנה זמנית. תקנה זמנית, בחייה זמנית תקרא לזה, נכון? יפה. עכשיו, ואם אדם בוכה על שנפטר אביו... אין תקנה. אין לו תקנה, עד חיית המתים. עד חיית המתים, בעצם של נכון בקרוב. או על ה-120 שלו. כן, או זה בעצם נכון, אחד ושתיהם. המוקדם ביניהם. מה ההבדל ביניהם, רבותיי? שאם אדם בוכה, ככה משמיע קולו בשוק, נכון, יש הרבה אנשים, מסתמה הוא בוכה על דבר שיש לו תקנה בשוק, מה זה בשוק? אנשים שומעים אותו, נכון? אז יבוא מישהו, ייתן לו משהו, כמו שאמרנו, כמו שהסברנו, נגמר. אבל אם הוא בוכה, אם הוא בוכה בחדרי חדרים, נכון? במקום שאין אנשים זה, נכון? אין לו תקנה בכלל, כי מי שומע אותו, אף אחד לא שומע אותו, נכון? יפה. זה המשל, למשל, כשעם ישראל רצו בשר, בחום קולי קולות, איזה, זכרנו את הדגה ואת הקישואים ואת האבטיחים, על זה דבר, נכון? כבר יש להם תקנה. אבל כשהם בחו על עסקי עריות, בחו איש לפתח ואהלו. למה? למה לא ישמעו את קולי קולות בשוק? אין תקנה. בדיוק, אין תקנה. לא יותר להם בהמשך. אין, אין יותר, אין יותר. לכן, זה ההבדל ביניהם. טוב. לכן, הגמרא מסכת יומא הסבירה כאילו, השאלה הייתה על מסכת יומא, הייתה על הגמרא, מאיפה אתה יודע שהם בחו משפחותיו על עסקי עריות? למה? זה עלה משפחותיו? כי הם בחו את זה בחדרי חדרים. למה? כן, זה תקנה עסקי עריות.
טוב, בלזה נסיים משהו אחרון יפה. כתוב שם, משה רבינו אומר, בזה נסיים החידוש האחרון, אומר, ויאמר משה, 600,000 רגלי העם אשר אנוכי בקרבו. משה רבינו, רבותיי, פתח סניגוריה. מה זה פתח סניגוריה? מה קרה בדיוק? אתם זוכרים, רבותיי, משה רבינו פתח סניגוריה. הוא אומר כך, אומר, תראה, אומר, ריבונו של עולם, נכון, עם ישראל חתוך, ביקשו בשר, רצו בשר. בסדר, אז ביקשו בשר, תבול בשר. מה, שאר הדברים, הם לא עושים כרצונך? שאר הדברים לא עושים כרצונך? בסדר, אז הם תאבו לבשר. אבל שאר הדברים לא עושים כרצונך? על אותו משקל, אהרון הכהן, הכהן, כשהיה עומד, חומר שמכריז לפני שהעם ישראל רוצה מלחמה, אומר, מי יש, שמע ישראל, ככה וכך, מי יש האיש הירב רך הלבב, מי יש הרס השם ולא לקחה, או נתעקר מחללו, נכון? אבל הוא אומר, שמע ישראל. מה זה שמע ישראל? הוא רומז להם בקריאה של שמע ישראל, אפילו מי יש לכם את הזכות הזו של שמע ישראל, את השמע ישראל, כשאתם אומרים שמע ישראל בלבד, רק הזכות הזו, כבר יעל לכם להצליח מלחמה. מספיק שאתה אומר, שמע ישראל, יש לו את הייחוד האמונה עצמה בבורא יתברך, כבר אתה יכול לנצח את המלחמה. על אותו משקל משה פתח סניגוריה, ומה אמר? ריבונו של עולם, בסדר. אשר אנוכי בקרבו, 600,000 רגלי העם אשר אנוכי, אשר אנוכי, במילים אחרות אתה אומר אנוכי, אנוכי זה כאילו אני בקרבו. הוא רמז פה, בורא עולם. נכון, אז הם חטאו וביקשו בשר. אבל בורא עולם, אל תשכח שיש להם את האנוכי. מה זה האנוכי? את עשרת הדיברות. האנוכי הדיברה הראשונה שאמרו מה? אנוכי השם אלוקיך. העובדה, הם מחזיקים לך, הם מאמינים לך, הם אוהבים אותך, הם רוצים אותך. למה? אנוכי השם אלוקיך אשר יוצא לך ממצרים. זה איתם, אשר אנוכי בקרבו. מה זה בקרבו? בפשט, מה אתה אומר? אשר אנוכי, זה כאילו אני, בקרבו, בתוכו. לא, האנוכי הזה עצמו בקרבו, זורם בתוכם האמונה שאנוכי השם אלוקיך. הם לא עזבו אותך, אז ביקשו בשר. אבל בסך הכל, מאמינים לך. למה? האנוכי הזה בקרבו. כן.